שלם, ויבוא יעקב שלם, ויבוא יעקב שלם עיר שכם. ויחן את פני העיר, ויקן חלקת השדה, ויצב שם מזבח כאלוקי ישראל. שכם. ההנהגה של עם ישראל צומחת במדבר. ואשרינו שהמדבר שלנו היום זה מדבר ארץ ישראל, זה זכות. ודווקא במדרגה הזאת, שהתורה ניתנה רק למנטליות לא מקומית, ממילא התורה ניתנה רק ליהודים. ולא יכול להינתן בשום פנים ואופן לאף אחד שהוא לא יהודי, בגלל שכל אחד שלא יהודי הוא גם מקומי והוא גם זמני. הוא חולף, הוא מוגבל בעצם. יש לו את המקום שלו, יש לו את הזמן שלו. אז התורה זה לא בשבילו. בגלל שהתורה זה לא מקום מסוים וזה לא זמן מסוים. אז לחיים לחיים, שיהיה מדבר שמח. על כל אבן שנוספת כאן, אנחנו זוכרים את קבר יוסף, שממנו גורשנו, ממנו יצאנו, ואליו אנחנו נשוב בעזרת השם. עכשיו אנחנו זוכים להקהיל את התלמידים כשלב ראשון, כעיקר, וגם את כל ישראל שבאים לשמוח איתנו. אנחנו בעצם יצאנו מקברו של יוסף הצדיק, ואנחנו מתפללים לשוב לשם. כשאנחנו מסתכלים על מה זה חנוכת הבית, אז יותר הדבר דומה לחנוכת בית המקדש. אנחנו מברכים שמודים על הקיים פה, ומברכים את עצמנו שהנחת רוח שיש מהשמחה של היהודים בזה שהם בונים מקדש מעט, זה שהם בונים מקום של תורה, תורה שלא עשויה ללא חת, זה יהיה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, והוא ייהנה מהתרגול פה כדי שנוכל לעשות לו את חנוכת בית העולמים, שהוא יראה שהחזרות שאנחנו עושים לקראת חנוכת בית המקדש מוצאים חן בעיניו, אז הוא יזכה אותנו גם את התורמים, במקום לתרום תרומה קטנה יחסית, בשביל בית קטן יחסית, לתרום תרומה גדולה לבית גדול, וגם שהתורה שיוצאת מפה, שוודאי תורה חשובה מאוד, שתזכה לגדול, כדי כי מציון תצא תורה, וגם ההנהגה שיש פה תגדל, כדי שתגיע להנהגתו של מלך המשיח, במהרה בימינו אמן. אנחנו נבקש עכשיו מידידנו היקר, הנדיב, בנימין זאב לנדא, להסיר את הלוט מעל שלט ההנצחה. בית יהושע, בשם הרב יהושע ברוך לנדא זצ"ל. מזל טוב בן, מזל טוב, מזל טוב. אדירו הנה ביתו, הנה ביתו, ביתו בקרוב, במהרה, במהרה, בימינו בקרוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדישנו במצוות ובציוונו לקבוע מזוזו. אמן. השם לקרוא, שכם אחד לעובדו. ויבוא יעקב שלם, ויבוא יעקב שלם עיר שכם. ויחן את פני העיר, ויקן חלקת השדה, ויצר שם מזבח. אני לדודי ודודי לי, אני לדודי ודודי לי, אני לדודי ודודי לי.
אני לדוידי ודוידי לי. כל מי שנמצא באזור הזה זה יגיעה עצמית, עבודה עצמית. ולכן תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. כי הקדוש ברוך הוא אוהב את הצדיקים, הוא אוהב את מי שעושה את היגיעה ואת העבודה העצמית. לכן באתי לפה היום לאחל לכם כל טוב, להיות אתכם ביום שמחתכם, ושהקדוש ברוך הוא יעזור. שלא רק ביצהר נוכל להדליק את האור לאיתמר שעדיין לא מאפשרים לו לחבר את החשמל, אלא בכל יהודה ושומרון, שנוכל להמשיך להאמין ולבנות. תודה רבה. ולכן אני בטוח שהבית הזה ילך ויתפרח, ילך ויצמח, וימשיך לגדל דורות של תלמידי חכמים, יהודים גאים, אוהבי הארץ ומיישביה. משפחת מוסקוביץ' סייעה לנו רבות, ובזכותם הצלחנו לבנות בשלב זה גם את הכיתות. עדיין הלך כל ישראל יש להם חלק וסליק עלה מסכת סנהדרין. עדיין הלך מסכת סנהדרין והדרך עלן, דעתן הלך מסכת סנהדרין ודעתך עלן, לא ניתנה שם מינך מסכת סנהדרין ולא תתנה שם מינן, לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתה. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמא דהו עתיד יתחדתה ולחיה מתיה ולעסקה יתהון לחיה עלמא, וחי יכון ומכון וחי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. זה שלוחה, זה סניף של קבר יוסף. אנחנו כאן אבל מיסטר לנדא, במרץ השם אנחנו חייבים לבנות ישיבה שמה במרכז בקבר יוסף. My father was, as we said before, born in Czechoslovakia in a very turbulent period of mankind. He was, as a child, in Ilu. He learned Shas as a teenager. He was already a Rav of a town of 300 Jewish families at the age of 21. He lived through the terrible Holocaust, through Auschwitz, through the death marches, through Germany. The day, and this is a story he told me, which will always stay with me for the rest of my life, and I've always tried to give these words over to my kids. The day he arrived in Auschwitz in 1944, it was about this time of year, it was between Pesach and Shavuos. He was brought into transport with his wife, 3 young daughters, his parents, and an old grandmother, and a younger brother. 2 other brothers maybe were with him or not, but one did survive. But that day, they were killed. His parents, his 3 daughters, his wife, and his grandmother. And he tells me a story about his younger brother who was much younger than him. My father was the Bchar, and then there were 2 other boys right after that. And the younger brother, who he called, and I'll say it in the Hasidic Yiddish that he used to speak, he called him Chaim Shulam, just Chaim Shalom. He was about 17, 18. My father was then 30. He was a young, strong boy. And what the Nazis Yamach Shemam did was they gave him the job to be a Sonderkommando. Now, those of you who do not know what a Sonderkommando is, the Sonderkommandos most probably had the worst job in that Gehenna. They were the ones that had to burn all the bodies after they came out of the gas chambers. And usually they only were kept alive for 6 months before they were killed. Because, of course, the murderers didn't want any witnesses.
And it was such a terrible experience to go through that. Of course, they gave them a lot of alcohol to drink, otherwise they would just go insane for doing that. And the story my father told back to me is that someone who heard it from someone else that came back to my father while he was in the camps, the first day his younger brother was put in the job as the Sonderkommando, one of the first bodies that came out that they wanted him to burn was my grandfather. And of course he refused to burn his own father. And of course they killed him on the spot. Now, I ask you, could you imagine, do you think that my father or any of those people at that point, after everything that went on, that they would believe that 65 years later, there would be a thriving Jewish community in the heart of Eretz Yisrael? And really, that's what this yeshiva and this community is all about, rebuilding the Jewish nation from the ashes. Oh,